ערב טוב לכם, בכיכר הבימה, אנחנו בתוכנית הרגילה שלנו, חיים לוינסון, ערב טוב. ערב טוב, שמעון, מה שלומך, אדוני? יכול להיות יותר טוב, תכף נדבר על זה. למה? מה רע לך בחיים? מה רע לי בחיים? רק רציתי להציג. נגמר הקורונה. 90% אפשר לקפוץ כל הבריכה מאחורינו. כן, אבל רוצים לסתום לנו את הפה, חיים. החברים שלך רוצים לסתום לנו את הפה. אני רואה את יונית לוי מתחילה לתקן את דברים, היא מתחילה להגיד לדייק. טוב, דבר על זה עוד רגע. תכף נדבר על זה, רגע, נציג את עורך דין נועם סלע. אנחנו איתך נדבר, נעמה סלע, נכון? נועם סלע זה הליצן הזה מופע. למה? למה ישר להגיד? למה? לוינסון, זה פוגע. למה? אני אוהב אותו. איתך נדבר כמובן על העתירות של הלוחמות, מה קורה שם, מי נמצא מאחורי הקלעים, פרטים מאוד מעניינים, תכף נשמע את זה. תשמע, חיים. כן. אתה פעם שעברה באת לפה כהזדהות איתי, אחרי שצרו עליי פה ואמרת, חופש הביטוי, כולם יכולים לדבר. שמת לב שמאז שבאתי לפה, נגמרו ההתקפות על ערוץ 20. האמת שזה מדהים. מאז שהגעתי, הפסיק. האמת שזה מדהים. תשמע, תושבי תל אביב מתחילים לראות מה זה דמוקרטיה. אני ממש גאה. זה אני. אני יצרתי את הכל. אתה ואולי אני קצת, אתה יודע, הם היו בהלם בהתחלה. אולי בגלל שעברנו לפינה. כן, אולי. המקום הטבעי שלנו. תגיד לי. כן. שאתה רואה קריאות של כל מיני אנשים, צריך להעיף את הימין, עכשיו שאנחנו מנצחים. אני לא הבנתי איך הגעת מיליונית שאמרה שטראמפ לא אומר אמת. אני אגיד לך איך הגעתי. לקריאות להעיף את הימין. אני אגיד לך איך. לא הבנתי. אני אגיד לך איך. יש פה עכשיו תחושה שכאילו הימין, אמירות, שהימין מייצר פייק ניוז, השמאל הוא העובדתי והאמת, ובשם ההגנה על הדמוקרטיה, זה הנרטיב שבונים עכשיו, צריכים לסתום את הפה לימין. אני לא מבין משהו. מה פתאום? אני לא מבין. למה יונית לוי מאירה למשהו שטראמפ או מישהו אחר אומר? אני לא צפיתי ביונית לוי אתמול, אבל אני שואל אותך שאלה, אתה עיתונאי, הרי מה ההבדל? אני עיתונאי? רגע, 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 רגע. חבר'ה, תקליטו את זה. כן, חיים. אתה, מה ההבדל הרי בינך לבין טוויטר? שאתה נותן מהידע שלך, כביכול, ומכניס דברים לקונוטציה. מחר נגיד, יהיה מסיבת עיתונאים של ביידן, ויגיד בהם דברים שהם אינם אמת על תוכנית הגרעין של איראן, אז אתה תשב כאן ותגיד, שמעו, מה שאמר לכם עכשיו נשיא ארצות הברית, זה שקר. מה הבעיה בזה? אתה מבין, אני אגיד לך מה הבעיה. מה הבעיה בזה? אני אגיד לך מה הבעיה. קודם כל, אני שאלת, אני אענה לך. שאלת, אני אענה לך. קודם כל, אותי הביאו כאיש תקשורת, כפובליציסט. אני זוכר אותי ואת ברק רביד בהשבעה של טראמפ. כשטראמפ מדבר, שברק רביד אומר שטראמפ יהיה כמו אובמה, ואני שבאמת הייתי חדש, אמרתי, אתה חי בסרט. אז אני אומר, בא ואומר את דעתי, וכולם יודעים מה דעתי, ואני אומר אותה. יונית לוי היא קריינית. היא מתיימרת להיות עיתונאית. עיתונאית? ני לציבור לשפוט. מה זה קריינית? ני לציבור לשפוט. עוד פעם, אני לא... מה זה, עכשיו נתחיל לחלק ציונים? ערוץ 2, מיניסטרון התעמולה? אני לא מבין על מה... מי אחראי פה לאמת? תראי לי, אני לא מבין. מה תפקידו של עיתונאי? לאסוף סרטונים מהטוויטר ומהיוטיוב ולשים אותם בטלוויזיה? באמת מה תפקידו? להביא את המידע. נכון? לספר את הסיפור לקהל. היא אומרת לך, עוד פעם, אני לא צפיתי בקטע, אז אין לי מושג, אבל נניח, אתה יודע, הרבה אנשים כועסים על טוויטר שמצנזרים את דונלד טראמפ. לא ראיתי שטוויטר מצנזרים את דונלד טראמפ, הם שמים הערה שאומרת, רבותיי, מה שכתוב לכם כאן, אינו אמת, אתה יכול לקרוא את זה, אתה יכול לקרוא את זה. דווקא הבאת לי על החטא, שימי לנו בבקשה, תשני את הסדר מג'פרסון, אני יודע, פשוט לוינסון הוא מאוד אינטלקטואל, שימי בבקשה את הציוץ של דונלד טראמפ ואת ההערה שאירו לו בעקבותיה. בואי נראה את הציוץ הזה. בואי נראה. אני רוצה לשמוע אותך, אתה תסביר לי את התפקיד של העיתונות. כן, בואי נראה. הוא אומר, stock market up big, coming soon, report 90%, כאילו חיסון יגיע בקרוב, effective such great news, אוקיי? כן. זה הציוץ. הוא לא אומר שהוא זכה בבחירות, הוא לא מדבר מילה נגד ביידן. נכון. הערה. ג'ו ביידן. He's projected winner of the U.S. presidential election. הערה. תגיד לי. היא נכונה. אני חושב שהערה. מה? רגע, רגע, שנייה. לוינסון! רגע, שנייה, שנייה, בוא תעצור. אני קורא לך בולשיביק. אני חושב שבמקרה הזה, הערה לא רלוונטית. למה הם שמו אותה? היא נכונה. למה הם שמו אותה? אבל היא נכונה. הערה נכונה? ג'ו ביידן is the projected winner, מה הבעיה? אוקיי, אבל גם ג'ו ביידן... זה ציוץ פרטי! לוינסון, לציוץ פרטי... מה זה פרטי? אין פרטי של נשיא ארצות הברית. אין לך בעיה שתחילו לספר... אני חושב שבמקרה הזה... ההערה הזאת אינה לא במקום. אני בשוק בך באמת, אמיתי. אבל אני אומר לך שההערה הזאת לא במקום. תגיד לי, אפשר גם לשים למטה, וושינגטון זה הבירה של ארצות הברית. נכון. בן אדם פרטי צייץ. אין בן אדם פרטי, אז נשיא ארצות הברית אינו בן אדם פרטי. עד רבה, אם את נשיא ארצות הברית, ככה מהירים לו. הוא פרטי רק שהוא הולך לשירותים, חוץ מזה הוא לא פרטי. כלומר, אתה לא באמת מזדעזע שהם צירפו לו פה הערה. אני חושב שהערה, אני לא מזדעזע. אתה מבין שזה יום אחד יגיע אליך? אתה מבין שזה יבוא אליך בסוף? אני לא מזדעזע, כי מה שכתוב בהערה, זה נכון. It's the projected winner. לא אמרו שמה שכתוב בציוץ הוא שקר. עכשיו בוא נשים בבקשה את הציוץ של גדי טאוב. בוא נשים את הציוץ של גדי טאוב. יש תומאס ג'פרסון, הנשיא השלישי של ארצות הברית, כן. מכותבי אבות האומה האמריקאית, מכותבי החוקה. כן. אמר משפט מאוד מעניין שאני חושב שחלקים בשמאל שכחו אותו. בוא נראה. אם מוסי בטובה, תועיל. מוסי נרדמה, מה? מה? לא, תמיד יש דילי. שים לב מה אומר תומאס ג'פרסון. אוקיי, השקר לבדו
זקוק לממשלה שתגן עליו. האמת יכולה לעמוד בכוחות עצמה. לוינסון, למה השמאל פוחד מגזר דינו של הציבור? למה אנחנו חוזרים למיניסטריון האמת של אורול? למה? מריק לין אהובי, מי שלא מכבד את גזר דינו של הציבור, שג'ו ביידן נבחר, זה אתה וחבריך, אתה עם כל מיני טענות פייק על זיופים, וכל מיני סיפורי הליבאבא מצוצים מהאצבע. עכשיו, זה מאוד נחמד מה תומאס ג'פרסון אמר לפני 220 שנה. אני מדבר איתך על ימינו אנו, שהרשתות החברתיות נותנות כוח עצום להפסת קונספירציות. מי כמוך יודע, מי כמוך יודע כמה פעמים כתבו לך שקרים ובדיות ורמיות ברשתות החברתיות, אז אני לא מבין באמת על מה אתה מלין. אז בוא נתחיל לדבר על מה אתה מלין. אני אגיד לך על מה אני מלין, כי באמת רציתי לבקש טכניקה למוסי, יש טכניקת זיהוי פנים, זה אתה חיים לוינסון. כי בישראל שהשמאל מערער על תוצאות הבחירות ועל כל דבר שקורה בכנסת, לבית המשפט העליון זו דמוקרטיה. בארצות הברית שמערערים על זה, זה נגד הדמוקרטיה. יש הבדל. אני רוצה להמשיך איתך. אפילו אתה מבין את ההבדל, אמתן שנייה עד סוף המשפט, בין לבוא לבית משפט ולהגיד, רבותיי, לנו יש טענה שבקלפי הזאת נעשה איזשהו עוול, או שלפי חוקת פנסילבניה... הם באים אל ג'ורג'יה, באים אל פנסילבניה. תקשיב, אני כתבתי את הדוקטורט שלי באוניברסיטת פן. הכל זויף, הכל רמאות, היו מכונות. אני לא חושב שהכל זויף. שעשו מעטפות. לא, אבל זה לא טענה. בוא נעבור על פייק ניוז, בסדר? בוא נעבור. תגיד לי, בארצות הברית, שאין עכשיו אלימות ברחובות, אפשר כבר לומר שמי שאחראי על האלימות בארצות הברית זה השמאל? אני חושב שההכרעה המוחלטת בבחירות מנעת את האלימות. אגב, יש אלימות רגע. משני הצדדים, ודאי. כלומר, זה שג'ו ביידן נבחר... ברוב גדול. ברוב... אני יכול עוד מעט נראה אם הוא נבחר בכלל. אוקיי, אנחנו בסדר, לא יודעים. אבל הוא נבחר ברוב גדול. עוד לא הוכרז, אתה יודע, הוא הנשיא או ה... אוקיי. אוקיי. אבל אתה בעצמך אומר שבזה שג'ו ביידן בינתיים הוביל, כן. מנע אלימות ברחובות ארצות הברית. ודאי. אתה יודע מה לוחשים לי פה באוזניה, העורכת? מה אתה חושב? העורכת אומרת לי שאם השמאל לא היה מוביל עכשיו, רחובות ארצות הברית היו בוערים. זה מה שאתה אומר. אני חושב שזה הכל עניין של פערים. אם הפער היה מאוד מאוד קטן, אם היינו בתסריט 2000, שכל ארצות הברית עומדת על בלימה של 538 קולות, אז היית רואה אלימות משני הצדדים. וכיוון שזה לא המצב, ביידן מוביל במספר מדינות, גם בפלורידה, בג'ורג'ה, באריזונה, בנבדה, בפנסילבניה, אז אנחנו במצב אחר. אתה באמת מנסה להיות עיתונאי, באמת אני אומר לך. אתה לבך נח ורגוע עם מה שהעליתו אותנו בחודשים האחרונים, שטראמפ יובס, שאין לו סיכוי, שזה יהיה לנדסלייד, שהסקרים יראו דבר אחד, והאחוזים הם שונים לחלוטין. אתה לא חושב שיש פה פייק ניוז מצד התקשורת האמריקאית והישראלית נגד הציבור שלה? היו סקרים יותר טובים? והיו סקרים פחות טובים. לא, היו סקרים טובים. למשל... אדוני ראש הממשלה, קח אותו לשגרי בוותיקן. וושינגטון פוסט, בסקר ימיים... די, חיים, די. וושינגטון פוסט, היו מהבודדים... שאמרו שבפלורידה טראמפ ינצח ב3%, ובאמת נגמר ב3%. אחד! מצד שני, הם אותו מכון סקרים, בוויסקונסין נתן 17%. אז אני באמת, אני צריך לראות, להבין מה קרה שם. אבל אתה יודע, מה זה הסקרים אמרו? מישהו מנע ממך? זה מנע ממך להצביע? אני לא מבין, אתה יכול לבוא ולהגיד? כן, כי נוצר טרמיקה של ניצחון. התקשורת הופכת... אבל הפוך! התקשורת הופכת ממדווחת לתקשורת מחנכת שמשתתפת במה שקורה. בוא תראה מרן ברץ כתב. רגע, שנייה. יכול להיות שיש דמוקרטים בוויסקונסין שלא יצאו להצביע, כי הם אמרו 17%, מה יש לי לבזבז יום? זה הרי לא יום חופש באמריקה. מוסי לחוצה שאני אקרא את זה, כי לא רואים אותנו. כן, נתקדם עם זה. אוקיי, אתה רוצה לקרוא? כן, ככה כותב. איזה מין פיליטון כזה. רן ברץ, זה פיליטון יפה דווקא. כן, טעם שקרן. טוב שמשתיקים אותו. למה שקרן? אולי רואה את הדברים אחרת? אין דבר כזה לראות את הדברים אחרת. יש לשקר. אבל לפעמים יש נקודות מבט שונות, לא? לא. יש זכות? יש לומר אמת כמו הדמוקרטים או לשקר כמו הרפובליקנים? זה לא קצת דוגמטי מצדך אבי לדיקטטורי? אני רואה את הדברים אחרת. אני חושב שמה שקשור בתור... יש בעיה עם הדמוקרטים? יש בעיה עם השמאל עם סתימת פיות? יש בעיה עם דונלד טראמפ שהוא מכונה של שקרים, חסרת מעצורים. גם אנחנו מכונה של שקרים. לא, אני לא חושב שאתה משקר, אני אומר לך את זה. אבל גם הימין, כל הימין משקר. זה בסדר אם תאמר לי. אתה יודע מה איבדנו? לא, אני אגיד לך משהו. דווקא אתה, שמכיר את בית המדרש... אתה יודע טוב מאוד שנוכל כמו טראמפ מעולם לא היה. חיים, אני לא יודע את זה. חיים, אתה לא יודע. חיים, אני אגיד לך מה... תומאס ג'פרסון לא משקר כמו טראמפ. סבבה, אתה יודע מה? גם ביידן לא משקר וגם לא תקשורת הישראלית. אני אגיד לך מה אתה שכחת. היהדות, יש בה את מסורת בית המדרש, שכל אחד יכול להגיד מה שהוא רוצה, ובוחנים את הטיעון שלך. נכון. אני חושב שהרבה אנשים פה שכחו את מסורת בית המדרש, ופשוט פוסלים אנשים לגופו של אדם, ולא לגופו של עניין. בעדינות ובצניעות, קשוט עצמך, ואחר כך קשוט אחרים. אבל בוא נעבור למורנת שלך. מה? אני לא מאמין. תאמין. אני מתייחס תמיד לעניין. תמיד. לא, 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 לא תמיד. תביא לפעם הבאה. לא תמיד, לא תמיד. טוב, בואי נתחיל עם עורך דין.
נעמה סלע, ברור. עורכת דין, הוא כל הזמן אומר לי נועם. אני אומר לו נעמה. אצלנו נועם זה שם של בנים. טוב, אנחנו עוברים עכשיו לנושא של העתירה של הלוחמות, שרוצות להיות גם ביחידות קרביות ממש, ביחידות מובחרות. בואי תספרי לנו מה קורה שם. טוב, מה שקורה זה שארבע בנות הגישו עתירה לבגץ, הצטרפה אליהם בת חמישית, ארבע הבנות מבקשות מבית המשפט, מבגץ, לאפשר להם להתמיין כמו בנים ליחידות שמוגדרות בעתירה יחידות חוד. יחידות חוד זה יחידות שצריך להתנדב אליהם, יחידות שהן פרוסות מסיירת מטכ"ל ועד... תגידי אגוז. בוא נגיד אגוז, יש... זה 6-7 יחידות נוספות. והן רוצות הקלות שם? זה הולך כך. הן לא רוצות שום דבר חוץ מאשר להתמיין. Okay. אלא מאי, תשמע, למה, על מה קמה... המאומה. המאומה קמה על כך שהן מעשה מבקשות להחליף את שיקול דעתו של הרמטכ"ל. לא, רגע, ריקלין התכוון לשאול, אם הם אמרו, אם לצורך העניין גבר צריך לרוץ 10 קילומטר, עם 20 קילו ב-50 דקות, סתם אני אומר. הם אמרו, אנחנו נעשה ב-60? או שנעשה 50 כמו הגברים. אז אני אומרת כך. זאת השאלה, לא? אתה יודע את התשובה. אני לא יודע, אני שואל. הבן שלי היה בבד אחד, אתה יודע שרצים בבד אחד במעגלים? אין לי מושג. כדי שהבנות לא יחשבו שהן מפסידות? באמת שאין לי מושג. אתה מכיר את הקיר, יש קיר בבוחן מסלול, שמים לבנות ספסל שם כדי שהם יכולים לפרוץ. תכף אני אגיד לך מה דעתי, אבל תן לה לענות, תביא את העובדות. קודם כל, יש לבגץ הזה שני רבדים. הרובד הראשון שהוא היותר מעניין, הוא הרובד שבו הן מבקשות להחליף את שיקול דעת הרמטכ"ל. מה זה אומר? לרמטכ"ל יש שיקול דעת להחליט איזה מקצועות מתאימים לגיוס של בנות ואיזה לא. ובמסגרת שיקול הדעת שלו, הוא החליט במהלך השנים... דקה. האם הן רוצות הקלות, או שהן רוצות בול כמו גברים? אוקיי. מי שתצליח, כל הכבוד לה. לוינסון, צריך סבלנות. שאלה לגיטימית? לגיטימית, מה נקיין? אבל אתה צריך... נכנס לי כל העין. אחרי זה אני אגיד מה דעתי בסוגיה. שאלה לגיטימית, אבל אתה צריך סבלנות. אוקיי. חבל שאני לא סבלנות, תראי איך אני סבלנית. אוקיי, מצוין. מכיוון שקודם כל בית המשפט הודיע לעותרות שזה שלמישהי מתחשק להיות קרביסטית, זה לא אומר שצהל צריך לעבור לדום. יש לצהל פרוצדורות, ובית המשפט לא מחליף את שיקול דעתו בשיקול דעת הרמטכ"ל, והכוונה לשקילת שיקולים מערכתיים. שיקול מערכתי, למשל, זה לקחת את ערך השוויון שאותו מדגלנות העותרות, ומכוחו הן רוצות להתקדם בצבא, למול שאר השיקולים שהצבא צריך לשקול. מי עומד מאחוריהן? זה אותו משרד עורכי דין, נדמה לי, של העתירות הקודמות לדרכיסטיות, לא, נכון? את, סליחה, נכון, שימו, זה אותו משרד... אתה מתפזר. אני לא קיבלתי תשובה לשאלה. שיהיה גיבוש, וצריך לרוץ ולקפוץ. עכשיו, אני ג'ובניק, לא הייתי בגיבוש, אין לי מושג. אבל לא יודע, האם הן אומרות, אנחנו יכולתנו, הפיזיולוגית היא 90% מגברים, פלוס מינוס, אז תנו לנו 90% זה הרף, או שהן אומרות כמו גברים, מה כל כך מסובך לענות לשאלה הזאת? אז אני אומרת עוד פעם, אני מנסה להסביר לך כמה אבסורדית העתירה שלהם. הן אומרות, תנו לנו להתמיין. עכשיו, מה אנחנו יודעים מהחיים של הצבא? אנחנו יודעים ממבדקים שנעשו בצבא, ומניסיון של לפחות 10 שנים ביחידות שהן, למשל, עומדות על הגבולות, שהסרגל מאמצים של בנות מותאם... שונה לגמרי. לקושי שלהם. ואחוז הפציעות הוא בין שליש ל-50%. לא, אתה טועה, הוא פי שש. פי שש, סליחה, עוד אמרתי. שמעון, אבל... טוב, מה אתה אומר על זה? רגע, מה אתה אומר? תן לה להשלים. מה, אל תברח? אני לא בורח בכלל. השאלה היא אחת ויחידה. כן. האם הדרישה למאמץ פיזי עילאי היא כי בתפקיד צריך מאמץ פיזי עילאי, או לבחון גבולות מנטליים? זאת אומרת שאתה רוצה לבוא להגיד למישהו, אני רוצה לראות אותך באפיסת כוחות, מצליח להמשיך. אתה יודע את התשובה, היחידות האלה, אתה יודע את התשובה. לכן אצל בנות, הסף יותר נמוך, כי מגיעים לאפיסת כוחות מוקדמת, ואם אתה בוחן מנטלי, אז אין סיבה שלא. אבל אני מתפלא לך, שימון. אבל פיזי. אני במקומך הייתי שמח. בעוד בנות, מוכנות לתת מעצמם לשירות קרבי. זה הרס הצבא. משמעותי. זה הרס הצבא. ואתה אומר, הורסות את הצבא. הורסות את הצבא. תתחיות, קחו את התיק, תתחילו לרוץ. לא תתחיות, הם לא באמת רוצות לתרום. הם רוצות להרוס את הצבא. הם לא מתכוונות. אתה מייצג מגזר של משתמטות. אני אסתום את הפה? שבנות שירות לאומי משתמטות. ברור. שסרבות שירות בצה"ל. הם באות אומרות, אני רוצה להיות קרבי. אני מייצג את המגזר. אני מייצג את המגזר. אני מייצג את המגזר שמשרת הכי הרבה במדינת ישראל. הבנות גם משרתות הכי הרבה במדינת ישראל. אם אתה משקלל את הכל. עכשיו תן לסיים רק את הטיעון, בסדר? הם רוצות שצה"ל יהפוך להיות צבא שכופה את הערכים הפרוגרסיביים על כל מדינת ישראל. כי הוא כופה עליהם להתגייס.
כי הוא כופה לעשות דברים, הוא כופה על הגברים, הוא מסכן את חיי מדינת ישראל, את חיי הצבא. למה אתה, מה קראת פה? לא, ממש לא, אבל יש לנו מרואיין, תן לו עורכת דין סלע לדבר. אוקיי, חבל, זה התחיל להיות מעניין. נו. זה נורא קל להוריד את השיחה למגזר שלי והמגזר שלך. בדיוק, חבל, אבל את המיקרופון כדי להרים למגזר שלך. אוקיי, אבל, לא, אני חושב... אבל זה בנות שבאות ומוסרות את הנפש למען המולדת. למה מוסרות את הנפש? זה ראוי להערכה, זה לא ראוי להערכה, זה, על זה אין מחלוקת, אבל לא זאת השאלה שהרמטכ"ל שוקל כשהוא מחליט איזה מקצועות לפתוח לגיוס של בנות ואיזה לא. אני אתן לך דוגמה כדי שזה יהיה פלסטי גם לך וגם לציבור. כן. העובדה הפרוזאית שבנות לא משרתות במילואים, אתה ידעת את זה? סליחה, אני מכיר הרבה בנות שמשרתות במילואים, כולל איתן שמש, שתמיד הולכת בו ומתרברבת. אבל הן לא משרתות במילואים. שנייה, בוא נעשה סדר. אבל בסדר, זה שיקול של הצבא. יפה, אז זה מה שאנחנו רוצים, שזה יהיה שיקול של הצבא, חיים. ולא של פוליטיקה של זהויות. זה מה שאנחנו רוצים. בוא נאמר את הדבר הבא. הצבא לא נועד לרצות גחמות של אף חייל. הוא נועד למצות את היכולות של חיילים לטובת הצבא. ובמסגרת הזאת לוקחים את השירות הצבאי של חיילים שמשרתים שירות סדיר ומילואים. אם אתה לוקח בת שצריכים להכשיר אותה 18 חודש ומנצל אותה ל-30 חודש, אז הניצולת היא 1 ל-1.5. ואם אתה לוקח גבר... לדעתי זה לא יתקבל. אם אתה לוקח גבר, אז הניצולת היא 30 חודש ל-20 שנה. זה לא מעט, לוינסון רוצה פה פוליטיקה של זהויות, זה פחות מעט אותו זה. אני חושב במשפט שאם אתה מכריח בנות להתגייס, אתה חובתך לתת להם את האפשרות לממש את הפוטנציאל שלהם. אתה קובל לארגון? אתה קובל לארגון? אם הם לא עומדות ברף, אז ביי. אתה קובל לארגון מהטובה מהלום? טוב, אורדינה, מה עשה לה? אני רוצה לומר לך דבר נוסף, יש רעיון הרבה יותר מרחיק לכת. אם שדולת אנשים ש... מגבה את המהלך הזה, רוצה באמת ליצור שוויון, אז הדבר שצריך לעשות אותו הוא לגייס לשירות חובה קרבי את כל הבנות בצהל, לבטל את היוהלם ולבטל את שירות לאומי. יוהלם, לדבר על זה פעם אחרת, מה זה המצאה של המילה הזאת, אבל תודה רבה לך, דינה מסלע. ולא דיברנו מה עוד מאחוריהם. אנחנו נצא לפרנסה קצרה, עוד מעט יהיה פה על הקורונה, ויהיה פה בן דרור ימיני, ואני ולוי. כבר פה, למה אתה עוד מעט אומר שיהיה פה? הוא פה מסתכל עליי. ומוסי צוקת עלי שאני אצא לפרסמות. יאללה, צא. אז אנחנו יוצאים לפרסמות. פרנסה. חזרתם עלינו כאן לכיכר הבימה, פרופסור גיל סיגל. ערב טוב. ערב טוב. לא עם כל התארים שלך, אתיקה וזה, רופא וכל זה. טוב, הציבור שלנו רוצה לדעת, הבשורה של חברת פייזר, 90% הצלחה, קורונה, זה רציני, זה משמעותי, אנחנו רואים אור בקצה המנהרה. באמת, הייתי פה אצלך לפני 10 ימים, ואמרתי לך, תנשום עמוק. אתה לא חייב להזכיר את הכל. אבל אתה יודע. למה להזכיר את זה? אמרת לי, הכל מוקלט, ואנחנו נחזור אליך. אמרתי לי, הכל מוקלט. זה פוגע, חבל, זה פוגע בי. כולם צפו, כולם ראו שהיית פה, תקדם. מחילה. אוקיי, כמה זה רציני? זה רציני. א', פייזר זו חברה מאוד רצינית. הרקורד... אולי אחת הגדולות בעולם. הרקורד שלה הוא באמת מצוין. לא רק זה, גם היא עמדה בפרץ ולא לקחה מענקים, נקרא לזה זולים או קלים. אמרה, אני עושה את הניסוי בדרך שלי בלי שום לחצים חיצוניים. למה ה-FDA מבקש 164 אנשים? יש להם 90 ומשהו? כן, לא. מה זה המספר 164? המספרים האלה, הרי הם חיסנו אנשים שהם היו אנשים בריאים, ורצו לראות מה ההתנהגות שלהם כרגע שהם חוזרים לקהילה. עכשיו, כדי שאני ידע אם החיסון הוא טוב או לא, אני צריך לחכות שמספיק אנשים מתוך המחוסנים ייחשפו לנגיף, נראה מי נדבק ומי לא נדבק. תזכור, מי שהתחסן, כי היו שתי קבוצות, אלו שקיבלו חיסון, פלסבו, אלו שקיבלו חיסון ואין בו, אלו שאין, לא קיבלו את החיסון. ואז הוא צריך להראות, בגישה הפוכה, שמאלו שנדבקו, הרבה יותר בקבוצה של הפלסיבו, של האנבו, מאשר... וכך זה קרה. עכשיו בוא נתחיל... יחס של 9 ל-1. בוא נתחיל בשאול, זה 90, יפה, זה נהדר. האם יכולה להיות אפשרות שמישהו נדבק, למרות שהוא לקח את החיסון, הוא לא מגלה את תסמינים של המחלה, ואני מדביק את חיים? כן, אבל זה לא קשור לגבי החיסון. כלומר, אתה שואל לגבי היעילות של החיסון. אז אתה אומר, האם כשאני אקח את החיסון... ברור שזה קשור, כן. לא, אבל זה לא נבדק אצל פייזר. זה לא נבדק. זה לא נבדק. מה המדד להצלחה של החיסון? מה, הנוגדנים בדם? כן. חשיפה לנגיף מבוקרת? נכון. נדבקו, הם נדבקו, ובדם שלהם כרגע יש את הנוגדנים שמאפשרים להם לומר... לכמה זמן? אז פייזר מעריכים שכנראה נצטרכו חיסונים עיתיים. כרגע מדברים על בין חצי שנה לשנה חיסון חוזר. אנחנו מכירים את זה, זה לא עול גדול על התעשייה. זאת אומרת שאנחנו עדיין גם במקביל במרוץ לתרופה.
חוץ מהחיסון. אז תראה, כבר היום, קיבלתי כרגע שאני מחכה לשידור, קיבלתי הודעה שכבר היום יוצרים טיפולים שהם מניעתיים, לא הגברת החיסון, תרסיס שיוצר נזקה ננו-נוגדנים, שיצרו אותה חברה? לא, חברה אחרת. אז בוא תסביר לנו באמת על ההבדל בין המחקר הישראלי, שנדמה לי שהוא לוקח ומדמה נגיף, מכניס אותו לגוף ואז הגוף נלחם, לבין לפני השידור, אני לא רוצה לשחק אותה כאילו שאני מבין משהו, הסברת לי שפייזר בעצם לוקחים RNA. נכון. אז מה זה? תסביר לנו. לא לטמטם יותר מדי את השידור, אבל בשתי מילים, ה-DNA נמצא בתוך הגרעין. ה-DNA לא נגע בו. הגרעין של התא. הגרעין של התא. ה-RNA זה הדרך של התא להעתיק את ה-DNA וליצור ממנו חלבונים. כלומר, ה-RNA בעצם הוא המתווך מהגרעין של התא כלפי חוץ. מה עשתה החברה? אמרה, אני אקח את ה-RNA, אני אציג אותו בצורה מתוחכמת לגוף האדם, הגוף של המקבל יקרא את ה-RNA, ייצור ממנו את החלבון ועליו ייצור את הנוגדן. עכשיו, צריך לומר, זו גישה חדשנית. כמו שהיינו כאן, כמו שדיברנו, אנחנו מניחים שיש, כיוון שכיום יש מרוץ לחיסון, יש מעל ל-30 חברות שרצות עם ניסיון חיסון, יש כל מיני אתרים, באלף, לתקוף וליצור את אותו חסינות. לכן התוצאה כנראה תהיה מין סוג של קוקטייל. נוכל לעצור... זו השאלה, זהו. האם בן אדם שלוקח את החיסון של פייזר, ליתר ביטחון ייקח גם את החיסון הישראלי או הרוסי? כן, זאת שאלה מאוד גדולה, אף אחד לא באמת יודע. מה כזה שפייזר אומרים, ניתן את זה בחינם? מה, הם התחילו להיות פילנטרופים? תראה, אני אגיד לך את האמת. הם אוהבים לגייס שם באמריקה. האמת שהוא צודק. אז לא, פייזר זה חלק מהפלג', זה חלק מההבטחה שלה לאוכלוסייה האמריקאית, כי זו חברה אמריקאית שנסחרת בארצות הברית. אבל העולם מספיק גדול. אין לה מחויבות לתת את זה קודם כל לציבור האמריקאי? ודאי שיש לה, וכרגע היא מקבעת כ-15 מיליון חיסונים לאמריקאים בשלב ראשון. האם זה נכון שבעקבות ההצהרה של פייזר תהיה הצהרה יותר גדולה אצל מודרנה, כי הם עובדים באותו עיקרון או משהו כזה? לא, לאו דווקא. אתה מכיר את זה? ודאי. כן דיברו, היה דיבור על זה, שזה כן יעזור. כרגע כל חברה רצה במישור שלה. מה שצריך להוכיח זה proof concept, שאכן הגישה לחיסון עובדת. לכן, כיוון שכל חברה יש את המסלול שלה, ויש באמת כמה שיטות, אבל התוצאה בסוף צריכה להיות שאני מסוגל להראות על מספר אתרים שיאפשרו את החיסון. האם בן אדם חולה, ואני נותן לו את החיסון של פייזר, הוא כבר חולה? לא, זה בעיה. זה עוזר לו במשהו? זה ודאי לא נבדק, וזה השלב שבו אנחנו רוצים אותו, אנחנו רוצים למנוע. כיוון שכשאדם חולה, המערכת החיסון שלו כבר משתוללת ופוגעת בו. כי זה נורא מוזר, כי כשהתחיל כל הסיפור, דיברו שיהיה יותר קל לעשות תרופה, נדמה לי, מאשר חיסון, ובסוף קורה ההפך. אתה רואה שהתרופות נראות יותר אפקטיביות, כי אחוז התמותה מאוד. כן, לכן אני... אבל אתה תזכור, אבל המחיר הוא מאוד גבוה. המחיר של החיסון הוא מאוד זול. תרופה שתרוץ על חולים מאושפזים, אתה כבר הגעת מוכן לרכיב. אתה רוצה לתפוס את האנשים לפני שהם חולים. כל הפילוסופיה של חיסון היא לתת לאדם את העמידות. מה אתה אומר לי, שאנחנו רואים את הקצה? לא, אבל מבחינת כושר ייצור, הכושר ייצור של תרופה הוא הרבה יותר קל מאשר כושר ייצור של חיסונים לשבעה מיליארד איש. יש היגיון. זה לא סותר. לא, זה לא סותר. בעיקר זה סותר לאור העובדה שחברות ענקיות כמו טבע, שהתמחו בגנריקה, יוצרים היום, כמו שאתה אומר, פסי ייצור מאוד זולים, אבל גם החיסונים הפכו להיות מאוד זולים. היום חיסון, הערך הכלכלי שלו הוא בדולרים בודדים. העורכת עומדת על כך שאתה דבר על החורפנים בדנמרק. החורפנים, כן. אז דבר עליהם. אז תראו, ישראל הפכה היום... ראיתי מסע הבריאות היום. נו, מה? לוינצור. האמת שיש שם סיפור שרוצים להרוג מיליונים. חופן זה מינק, ומינק זאת הפרווה, נכון? עכשיו, החופנים... זה השטריימלים, נו. הם חשובים אבל מסיבה אחרת. חיים נדלק, זהו, חיים. זו אחת הפעמים הראשונות שרואים בצורה מאוד אלימה את המעבר של וירוס מהאדם לחיה, וחוזר אחורה במוטציה אלימה הרבה יותר. וזה הפחד הגדול. ובדנמרק הייתה מוטציה אחרת. אלימה יותר, ולכן... אז באמת לסיום, אנחנו יודעים שיש כבר, לדעתי, בסביבות 12 מוטציות, יותר מ-10. יש. האם חיסון כמו שיש, חברת פייזר יודע להתמודד עם כל המוטציות? אז זאת אחת השאלות שנבדקות. התחושה היא שלמרות המוטציות השונות, אם אתה פוגע בקור, אתה מצליח ליצור את החיסון למרכיב הבסיסי, אתה תהיה בסדר. אבל ברור לגרמה שהקוקטייל הוא השיטה. אתה מבין שביידן קיבל פה מתנה ענקית, לא רק בגלל העיתוי, בגלל העיתוי. לא רק בגלל זה, לא. עצרו את השידור. האם אתם יודעים מתי כבר חברת פייזר ידעה על כך? לפני הבחירות. זה גם החברה הגרמנית. כן, למה פרסמו את זה? אבל יש פה משהו, אתה מבין? למה? חיים, אני שואל אותך. חיים, תענה לי. תפסו את החיוך, תפסו את החיוך שלו. זה ברור. אבל לא, המתנה היא לא רק במלחמה בקורונה. המתנה היא שאתה מבין שמדינות עומדות בתור, עכשיו תן לי חיסון. ברור. ואז נכון, זה כוח. אתה מבחינה גיאופוליטית, זה כוח עצום. זה נכון. זה כוח מטורף. אבל אני לא מאמין שכדמוקרט הוא יעשה כזה דבר, כי כל הבני אדם שווים,
אנחנו כולנו אותו דבר. סליחה, איראן רוצים, טורקיה רוצים, יש אנשים רוצים חיסונים, אתה יודע, אתה מבין איזה מנוף כוח עצום זה? בהנחה שהוא יהיה נשיא. פרופסור גיל סיגל, כרגיל, היה לנו לעונג רב. תודה רבה לך. אנחנו רוצים לפרסומות, מיד יהיה פה בן דור ימיני. כלומר, הוא נמצא פה, הוא תכף ייגש לפה. אני פשוט מדייק. כן. כי לוינסון חשוב. בוא נספור את המטרים שהוא נמצא מאיתנו. זה לוינסון, זה עיתונאי אמיתי. יאללה. אלוקי, בסדר, פרסומות. ביי. פרסומות. ביי. חזרנו להבין מהערב טוב לבן דור ימיני, פרשן בכיר פוליטי של ידיעות אחרונות, ואתה כותב היום מאמר מאוד מעניין על דונלד טראמפ, ואתה בעצם אומר, אם אני מבינת אני נכון את המאמר שלך, לאט לכם חבריי בשמאל, לאט לכם, בכל אופן דונלד טראמפ עשה כמה מעשים לטובת מדינת ישראל. כן, קרה פה משהו מאוד מעניין, כי כאילו, זה עניין של אווירה. זה לא דבר שאתה יכול לקמת אותו. זה לא דבר שאתה יכול, אתה יודע, להגיד, הנה, תראו, אבל האווירה הייתה אווירה חגיגית. וואו, איזה נפלא. נדמה לי שאפילו כתב אחד, אני לא ראיתי זה, אמרו לי שיש כתב אחד, נדמה לי בערוץ 13, שיצא גם בריקודים. כן, גיל דמרי. קצת התנעונה שם. הלו, הלו, זה דגן. עכשיו, איפה? מתי נעשה את הכזה פוליטיקאי? אני אומר לגנותו, בבקשה. אני אגב אין לי בעיה עם זה, שאתה יודע. בבקשה, מר ימיני, בבקשה. עכשיו, זה לא שאני תומך גדול של טראמפ. אני מודה שגם כן אצלנו במשפחה היו דילמות, מה לעשות, יש לי במשפחה בת זוג שהיא בין המצביעים בארצות הברית וההורים שלה, והייתה דילמה, ואני אמרתי להם, חבר'ה, אני לא נותן לכם שום הצעה, זאת אומרת, אתם תחליטו מה שאתם רוצים. אני לא חסיד גדול של טראמפ, וכשכתבתי עליו, כתבתי עליו עם הרבה ביקורתיות. אבל, מה לעשות, הוא עשה כמה דברים שהם מאוד מאוד טובים. הדבר הגדול ביותר שהוא עשה זה כמובן, הוא קידם שלום עם שלוש מדינות. אז אני יודע שהשמאל הרדיקלי לא כל כך אוהב את השלום הזה, אני כן אוהב אותו. הוא עשה עוד דברים, הוא פתח את השמיים למשל בסעודיה, זאת אומרת, זה לא שהוא פתח אותם, אבל הייתה לו השפעה בעניין. גם סודן. עכשיו, הוא עשה כמה דברים שבאמת הם טובים. אגב, גם כאשר אתה מסתכל, אני לא אמריקאי, וכאשר אתה מסתכל על הנתונים בארצות הברית, ואני חתרן בלתי נלאה של נתונים, הוא צמצם פערים בין, בין מיעוטים ושחורים לבין לבנים. היו עוד כמה דברים שבאה הקורונה וכמובן הרסה את הכל. הרסה את הכל. אבל לצורך העניין, הוא באמת עשה כמה דברים טובים, והוא משוגע, ואני לא אוהב את ההתבטאויות שלו, ואני לא אוהב את היחס שלו לנשים, ממש לא אוהב. אבל תגיד, למה השמאל הקיצוני בעצם לא אוהב את השלום? אני לא מנסה להבין. וואלה, זה עברת לסיפור אחר. למה? כן. כי הפלסטינים על ראש שמחתם. זאת אומרת, הכל יישק דבר אך ורק לפי הפלסטינים. מה לעשות שהפלסטינים הם סרבני שלום? מה לעשות? והפלסטינים, ואני אומר את זה בתור בן אדם שמקבל או תומך בכל תוכניות השלום שהיו עד היום, בכל יוזמות השלום, חוץ מהיוזמה הערבית, בוודאי לא את זכות השיבה שיש שם. אבל מה לעשות שהפלסטינים סרבו עד היום, עד היום, לכל יוזמת שלום. זה לא שהם סירבו ליוזמת טראמפ, ואתה יכול לומר, אוקיי, היא לא מספיק טובה. למה? לתוכנית קלינטון הם אמרו כן? הם אמרו לא. הם תמיד יאמרו לא, לצערי הרב. הלוואי שזה היה שונה. אז במובן הזה, זאת אומרת, השמאל בא ואומר, צריך לוותר עוד. מה יש לוותר עוד אחרי שהם אמרו לא לתוכנית טראמפ? מה יש לוותר עוד אחרי שהם אמרו לא לתוכנית טראמפ? השאלה עוברת ללוינסון. כן, אוקיי, אתה מהשמאל הקיצוני. אני לא מבין, זה מחמיא לי אגב, שאומרים על השמאל הקיצוני זה מחמיא לי. זה מחמיא לך באמת? תגיד לי, בוודאי. הימין זה לא סרבני שלום? אתה במציאות? ריקלין. אנחנו חוגגים. אתה לא סרבן שלום? ממש לא. לא, נדבר עם הפלסטינים. אני מת על השלום. נדבר בסוגיית הפלסטינים. אני מוכן לעשות שלום עם כולם. שלום תמורת שלום. נו, מצוין. אני עושה את זה, עשיתי עכשיו עם אמירויות, קיבלתי, סודן קיבלתי, באזור הבלקן קיבלתי. למה כשיש כזה שלום, פריצת דרך באמת מזרח תיכון חדש, אתה נותן לי את הפרצוף הזה של חורפן בקיץ? שמעון, אני אקשה עליך, אני אגיד לך למה אני בעד שלום. לא בגלל שאני חסיד גדול של הפלסטינים, שהם סרבני שלום, שהם לצערי מצטרפים לציר האיראני-טורקי-חמאסי, לצערי. איפה הבעיה שלי עם הימין? הבעיה שלי עם הימין היא ששלום תמורת שלום זה על הכיפק בתור סיסמה. הבעיה שלי זה מדינה אחת, הבעיה שלי זה מדינה דו-לאומית, הבעיה שלי שיש שתי אופציות אם יש את הסיפוח ואם יש ארץ ישראל השלמה. זה או מדינת אפרטייד או מדינה דו-לאומית. מה קורה עם אנשים כמוכם מדברים מלחמת העצמאות ככה?
מה קורה לנו? איפה היינו נמצאים היום? בגבולות בנגב? לא, אמיתי. אמיתי. מה היינו עושים לא ברמלה? תזכיר לי דידנו, שמעון, מי בתקופת מלחמת העצמאות התנגד לפשרה? ומי תמך בפשרה? מי ש... היו אנשים... מה קרה לכם מאז? מה ימין התנגדו לפשרה? אבל מה קרה לכם מאז? פתאום נהיית כזה בן גוריון, פרגמטיסט? סליחה, אבל מה קרה לכם מאז? יש שלום. מה קרה לכם מאז? אגב, היו אנשים מגוש השלום של אז, שהלכו לטרומן, שהיה אז נשיא ארצות הברית, ואמרו לו, בשום פנים ואופן, אל תתמוך בהצעה להקים מדינה יהודית. היה את זה אז, אנחנו יודעים שהיה את זה אז. באיזה מחנה זה היה? אבל למזלנו, למזלנו אז, למזלנו הייתה מפאי. למזלנו הייתה מפאי. שנייה, בנדו. תלמד את ריקלין, מה עשה בן ציון נתניהו ערב תוכנית החלוקה? אדוני, אדוני, מי שהתנגד להקמת מדינת ישראל, מדינה יהודית, זה בעיקר השמאל בארצות הברית, שלחץ לא לקבל. חיים, חבר'ה, אני גם רצחתי את ארלוזורוב. אבל אלה שנחשבים, זאת אומרת, יש בעיה, יש בעיה. אבא שלי היה בלחי, בוא, אני לא בור. השמאל של היום, צריך לומר את זה, הוא לא היורש של השמאל של אז. הוא לא היורש בטח לא של מפאי. יש פער אדיר היום ונורא בין אלה שקוראים לעצמם היום שמאל לבין הגישה של מפאי. אם יצחק רבין, זכרונו לברכה, היה מתעורר היום, לאיזה מחנה הוא מתחרף? חד משמעית, חד משמעית. נתניהו עקף אותו משמאל. חד משמעית? לא, חד משמעית שהוא לא שייך היום למחנה של השמאל. מה פתאום? זאת אומרת, בשום פנים ואופן לא. חד משמעית לא. עכשיו, יש שמאל אחר. יש, לא, יש שמאל אחר, אגב. יש שמאל אחר שכולל אנשים טובים ורציניים, כמו אפילו אמנון רובינשטיין, שהיה פעם במרץ, ששייך די למרכז, אבל בישראל יש עדיין מרכז, למרות שהוא קצת מתעמם, ולמרות שלא מסוגל לומר דברים ברורים, ולמרות ש... אבל יש דבר כזה. זאת אומרת, אבל מה שבטוח הוא שהשמאל של היום, כשאני שומע את אנשי מפלגת העבודה, את עמרם מצנע, מצטרף ליוזמה פוליטית משותפת עם אברום בורג, אני אומר, משהו ידרדר, הלו, הלו, שני יושבי ראש של מפלגת העבודה מעבר, יושב ראש סוכנות, יושב ראש כנסת, מצטרפים ליוזמה שמתאימה הרבה יותר לחדש ולבלד מאשר... אתה יודע מה היה חסר ביוזמה הזאת? היו שם רק יהודים שתומכים, לא היה רבי אחד שתומך ביוזמה. אתה מספר לי, כתבתי על זה מאמר, זאת אומרת, משחקים גוגויים עם עצמם. עכשיו, אגב, זו מסורת לשחק עם עצמם, כי לשום דבר אין להם פרטנר. תביאו לי, אמרתי לחברים שלי ממחנה השלום, תביאו לי תוכנית שגם הפלסטינים מסכימים לה. אני מחכה שזה... אין כזה דבר. לצערי לא. לסיכום, אתה אומר, מדינת ישראל הרוויחה הרבה מאוד מטראמפ. מדינת ישראל הרוויחה מטראמפ. אני מאוד מקווה, אני מאוד מקווה. יש גילויים ראשונים, אגב, יש גילויים ראשונים, קטנים, ניצנים, של התפכחות אצל הפלסטינים. אני יכול להפנות אתכם למאמר, למשל, ש... אגב, גם אצל ערביי ישראל. זה מאוד מעניין. לא, אצל ערביי ישראל. לגבי אמירויות, אני מקווה. רגע, אמרת דבר מאוד מאוד נכון. א', נחזור רגע לפלסטינים. סופיאן אבו זיידה, שאמר, די, מספיק, אנחנו מכניסים גול עצמי, שהוא היה שר בכיר אצל הפלסטינים. זה, הוא לא לבד. אני כבר לא מדבר על סוהר ערפאת, כי אין לה שום משמעות אמיתית. אבל זה נכון גם לגבי ערביי ישראל. יכול להיות שפה, אולי פעם אנחנו רואים את ניצני שיתוף הפעולה בין הליכוד לחלק מה... לא רק זה, אמרת בהקשר של האמירויות, נכון. יש הבדל גדול, כל מי שיודע ערבית וקורא את הרשתות החברתיות יודע שערביי ישראל מתנגדים לקו של המפלגה שלהם. הם בעד השלום הזה, הם רוצים גבולות פתוחים, הם רוצים את הביקורים, הם מאוד מקווים שהם יהיו מרוויחים, והלוואי שהם יהיו שותפים בעניין. הלוואי שהם יהיו שותפים בעניין. אבל יש פה איזשהו פער. לא כולם קיצוניים כמו לוינסון. יש פה, לא, אגב. אני בעד השלום, מה אתה רוצה? אגב, אני גם לא בטוח. חבר'ה, יש פה פריצת דרך. איש שמאל אמר שהוא בעד השלום. זה מזרח תיכון חדש. פשוט מדהים, מזרח תיכון חדש. אל תגזים. מזרח תיכון חדש, שסעודיה תגיע, שסעודיה תגיע, זה חותם את הסיפור. סעודיה זה יותר משמעותי. בן דור ימיני, העורכת שלי אומרת שהיית נפלא, אבל אנחנו צריכים לצאת לפרסומות, כי פייגלין כבר מחכה פה, משה פייגלין. אז נצא לפרסומות. איזה עוד פייגלין יש חוץ ממשה פייגלין? יש, תתאר, יש פייגלין, יש לוחם מחתרות, שדיברתי עליה ליד אחרי זה. אתה יודע. פייגלין. שיהיה לכם המשך נעים. תודה רבה לך, נהנת לנו מאוד. פרנסה ומשה פייגלין תכף יהיה איתנו. לא שמעתי כלום. מה? ערב טוב, חסדתם עלינו, דבר, מוסי, שמעתי אותך, ערב טוב למשה פייגלין. ערב טוב. את המיקרופונים אפשר לעלות לארצה. ערב טוב. תשמע. עדיין יושב ראש זהות צריך להציג אותו? עדיין צריך להציג אותך כיושב ראש זהות? אני יושב ראש מפלגת זהות ומייסד אתר התוכן ישראל מחר. וזה חשוב, כי בישראל מחר הופיע היום מאמר שמפרט את כל התוכנית.
שאלה בנס. אז אני רוצה לספר לצופים שלנו, לך יש תוכנית שמתמודדת עם הקורונה שנקראת היגיון בריא. לא, זו לא התוכנית שלי, זו תוכנית של בכירי המדענים והחוקרים האפידמיולוגיים בארץ, בעלי שם בינלאומי. אוקיי, ותראה התוכנית. אני פשוט הצטרפתי לדבר הזה, כי יש בה אכן היגיון בריא. כן, מה היא אומרת? אז קודם כל, טיזר קטן. אתה יודע שבשוודיה, במהלך חודש אוקטובר, מתו 64 חולים. תגיד אותם עוד פה, שתשמע אותו. מתו 64 חולים מקורונה. כן. פרופסור גיל סיגל, יקשיב לך, הוא יגיד. אנחנו מתחילים בהשוואות השוודיה. תן לו, תן לו תאון להציג. אם אתה הולך להתפרץ לי לדברים עכשיו, חבל על הזמן, כי העסק הוא מורכב, צריך להבין אותו. לא באת לכאן הרב כדי לריב, אחרת הייתי מגיע לבוש אחרת. חשבתי שאולך לדבר נינוח, אז אני יודע שאני שובר כאן קונספציה, ואני מביא כאן משהו שלא חשבו על הקודם לכם. למעט המומחים ביותר שהשתיקו אותם, אוקיי? תצטרכו להקשיב, מה לעשות? בשוודיה מתו במהלך אוקטובר 64 אנשים מקורונה. אנשים בגילאי 85 בערך. כמה מתו בישראל במהלך אוקטובר? 700 בערך, משהו כזה. קרוב ל-1000, 998. אוקיי? 1 ל-15.5. על כל אחד שמת בשוודיה, נפטרו בין 15 ל-16 חולים פה בארץ. למה? כי שם אין סגר. אתה טוען שהסגר מגביר את התחלואה? כן. רגע, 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 רגע. עוד לא הסברתי. זה לא צריך לה... לא, הפלת פה כבר פצצה. אז אני מסביר לכם, אני לא חייפיל פה ערב כמה פצצה. עכשיו שוב, זה לא אני. אני לא פוליטיקאי שהחליט פתאום שהוא אפידמיולוג וכותב ספרים על מגפות. זה לא אני. אוקיי? אני בסך הכל... שיגרת טיל. קטנצ'יק, תאמין לי, יש לי עוד כמה גדולים יותר, אוקיי? בסדר? אוקיי. אוקיי, עכשיו כך. אומרים גדולי המומחים למגפות בארץ, בעלי שם בינלאומי, לדוגמה, פרופסור אודי קמרון ממעבדת הקורונה באוניברסיטת תל אביב, אוקיי? ועוד כ-10-15 חבר'ה בלבל הזה. אוקיי? אני בסך הכל... מה הם אומרים? מהדהד אותם. אומרים רבותיי, לא ניתן להגיע לאפס אחוז הדבקה. אין דבר כזה במחלות ויראליות, הוציאו לכם את זה מהראש, ואני חושב שכל אדם עם קצת תחל בראש מבין את זה, אוקיי? גם במדינות שכביכול אין בהם, וטוענות שסגרו את זה, כמו טיואן למשל, כשאתה בודק ויראלית את האנשים, את הנוגדנים שפיתחו, מתברר שבעוד איך יש. יש הבדל בין אפס לצמצם אבל, משה. או, משהו לך, בוא נצמצם. אנחנו נדבר על הלצמצם, נדבר על זה, סבלנו, אוקיי. זה א', דבר שני, החיסון הכי מהיר שאי פעם פותח בעולם, לקח 4 שנים לפתח. אל תספרו לנו סיפורים שאוטוטו חיסון, זה גם כן לא הולך להיות, בואו נגיד את האמת לציבור. ואם יהיה, ספק גדול מאוד אם אכן זה כזה בריא לשים אותו, לתקוע אותו לבריד כשהוא נעשה בקיצור נמרץ שכזה. אוקיי, אין חיסון ואין דרך להימנע מהדבקה. אבל מה שאמרת הוא נכון, יש אפשרות לצמצם. לקורונה יש יתרון גדול מאוד, יש יתרון גדול מאוד. היא פוגעת באופן ממשי ואכן מסוכן ביותר באוכלוסיות מאוד מאובחנות. בערך מגיל 65 ומעלה מתחילה הסכנה הגדולה באחוזים גדולים, ואוכלוסיות שבסכנה. מדובר בין 15-20 אחוז מסכנה, אנחנו מכירים את הדברים הללו. זה לא אומר שאין מחלה, יש מחלה והיא קטלנית, היא מסוכנת, וכולנו צריכים להיזהר. והנה, באתי לכאן עם מסכה וכו' וכו', הכל טוב ויפה. אבל גם לחצות את הכביש צריך להיזהר, וגם משפעת רגילה צריך להיזהר. בוא ניתן להגיב את זה, אני רוצה שיהיה פה סוג של דיאלוג, ואתה תמשיך. עד עכשיו אין לו מה להגיב, אני אמרתי עובדות שאני בטוח שנסים אותה. רגע, אתה מקבל את כל מה שהוא אומר? בהסתייגויות. יפה, תמיד יש את זה. בוא תמשיך, אוקיי. יפה, הלאה, הלאה. מה שאומר צוות היגיון בריא של אותם פרופסורים, ושהחלטתי שהם צודקים, והחלטתי לעזור להם להדהד את העניין הזה, כי פשוט כולם, העולם פה פשוט השתגע, דבר מאוד מאוד פשוט. שרבים חשבו עליו בעצמם אגב, זה היגיון בריא, כן? את אותה אוכלוסייה שבסיכון, המדינה תייצר לה חליפת הגנה רצינית, משמעותית. למשל, יכול זקן בן 80 לקום בבוקר וללכת בשעות מסוימות לדואר ולדעת שאין כניסה לבד מאוכלמותה מבעלי תעודות אוכלוסייה בסיכון. ואותו דואר הוא סטרילי וגם המוכר הוא נבדק, ורק אותו מוכר במי שבא איתו במקל נבדק ולא כל האוכלוסייה, וכן הלאה במקומות אחרים, במקולת, במקומות אחרים, לייצר חליפת הגנה רצינית. יש מדינה שנוהגת ככה? רגע. אז אני תכף נחזור לשוודיה. טוב. שוודיה, בעקבות ההתפרצות הראשונה שהייתה שם, שהם לא הגנו על הזקנים, ואכן הייתה להם בעיה מאוד קשה שם,
התחילו להגן עליהם כמו שצריך, אבל מה שקורה, רק שאתם נבין את סוף העניין, מה שקורה הוא ששאר האוכלוסייה חוזרת לשגרה. מי שרוצה מגן על עצמו יותר, כולנו כבר מבינים מה צריך לעשות, גם הזקנים אגב, לא קולעים אותם בכוח, מי שלא רוצה בבקשה שיסתובב חופשי, אבל הממשלה מאפשרת. מה הדבר הזה גורם בסופו של דבר? הוא גורם ליצירת עומק חיסוני. צריך להגיע לסדר גודל של בין 15-20%. לפי... אתה בעל חיסון עדר? אתה רומז לי את זה? אל תבהיל אותי פתאום המושגים. בוא נסתכל על המציאות. תזכור, בשוודיה, בלי שום סגר, חולה אחד, כאן עם כל הסגר והאומללות וההתאבדויות ומה לא, 15 בחודש האחרון. אז אל תביא אותי פתאום עם איזשהו מושג, אוי אוי אוי, אסור להגיד. רגע, רגע, אל תתערב, תן לי לגמור. כי השוואה לשוודיה... אל תתערב, תן לי... שוודיה... אני עוד לא סיימתי. עוד לא סיימתי. אבל תן לנו אפשר גם להגיד... בוודאי, אני מיד מסיים. אני מדבר על עומק חיסוני, אוקיי? ולא צריך להגיע לא ל-50 ולא ל-60%, אלא ל-15-20%, לפי חישובי אותו צוות בכיר של אנשים, אפילו ילדים, שאין להם שום סיכון, הרבה פחות משפעת, הרבה פחות מלחצות את הכביש עבור ילדים. במקום לסכן את הזקנים ואת מי שבאמת בסכנת מוות, לאפשר לאוכלוסייה שלא בסכנה כזו, הנקודה המובנת היא לחיות, ואז מה שקורה הוא שאתה יכול, כשאתה מגיע ל-15%, המגפה מאחורינו, אתה יכול לשחרר את הזקנים. אני רוצה תגובה שם. כן, אז א', אני ודאי מסכים מהעובדה שצריך ליצור לאותם קבוצות בסיכון את המעטפת שלהם, וההזנחה שלהם או הקליעה שלהם היא רעיון נועל. זה אני מסכים. אבל זה ודאי לא יכול להיות הצעד היחיד. ההפך, ההתבססות על 15-20% רוב האפידמיולוגים לא חושבים שזה מספיק, ובעיקר התחושה היא שזה לא יכול להיות הדבר היחידי, ולכן האמצעים השונים, ודאי צריך להמשיך את הריחוק החברתי, ודאי צריך לפתח את החיסון, ודאי צריך להתקדם בתחום התרופתי, והפתרון שלכם הוא לא הגיון בריא לכל הסיסטמה, אלא זה נועל עוד דבר נדרש, אבל הוא לא יהיה חזות הכל. לא, אז אני חושב ש... סליחה שאני לא מכיר את השם? גיל סיגל. דוקטור סיגל. דוקטור סיגל, פרופסור סיגל, אני חושב באמת, ואתה אפידמיולוג, אתה... מומחה בריאות. במה? מדיניות בריאות. במדיניות בריאות. אז אנחנו מדברים כאן על מומחים לתחום הספציפי, וזה באמת עם כל הכבוד, חשוב מאוד להבין, שמסתבר שעל מנת להתמודד נכון עם העניין, אתה צריך להבין ספציפית במגפות, באפידמיולוגיה, באמונולוגיה, ולגשת למומחים. כי מסתבר שהתחשיב הזה של 50-60% שאתה צריך להגיע להדבקה, הוא פשוט לא נכון. התחשיב הנכון הוא בין 15-20%. דבר ראשון. דבר שני... יש מחלוקת קשה. נכון. יש מחלוקת קשה בין אנשי המקצוע המומחים. זאת פשוט... אני מכיר את המחלוקת. מסתבר שזאת נוסחה ישנה שלא עודכנה. התחשיב הנכון... בוא נאפשר לך אם יש אותך שאלה הזו. אני רוצה להגיד לך על שוודיה. היית בשוודיה? לא, אני לא הייתי בשוודיה. אז אוקיי. השוודיה, המדינה, אומנם במספר אוכלוסייה מאוד דומה לנו, היא גדולה מאיתנו פי כמה, אבל בעיקר, השוודיה הממוצע פוגש אולי 1% מהאנשים שפוגש הישראלי הממוצע. אצלהם אין מגזר שעבורו בשביל חתונה פחות מ-1,000 איש, אז זה פוגע בכבוד המגזר. אז למה מתו שם 5,000 איש בהתפוצצות הראשונה? שולחים 300 איש. אני לא יודע מה... אתה לא יודע, אז אני אשאל אותך. חבל הזמן. מסתבר שהם יודעים למה... לוינסון, הם יודעים... זה הבין זה לזה. לוינסון, אני שומע את זה מכל עבר. בהתפרצות הראשונה. אבל זה לא נכון, חביבי. חתונה בשוודיה 50 איש, אצלנו פחות מ-300. אנחנו יכולים להחליט, שאנחנו ממשיכים עם הקונספציה, כמו במלחמת יום כיפור, כן? כולם רצים לסגר שלישי ורביעי, מתאבדים, מאבדים את הפרנסה, אני איתך, תתפלא, אני איתך. או, במקום להתחיל לחשוב מחוץ לקופסה, יש בזה הרבה היגיון. ולמה מה שאמרת עכשיו פשוט לא מחובר למציאות, שאני מתחנן, תביטו למציאות. משפט אחרון, משה. בגלל ש...